למעלה מעשור, בו יסדתי את קבוצת תגלית, יחד עם צוות ההנהלה והעובדים המסורים, ההשקעה הרבה נשאה פרי. כיום מספקת קבוצת תגלית שירות ברמה הגבוהה ביותר, למוסדות ולמפעלים רבים, ודואגת לפרנסתם בכבוד של מאות משפחות בישראל. חשוב לנו להעניק ללקוחותינו ביטחון מלא בכל הקשור לשירות ויציבות בכל תנאי העסקתם של עובדי הניקיון במשק. העובדים שלנו מגיעים בהרגשה טובה לספק את השירות ועושים זאת באדיבות ובמקצועיות. מנהלי השירות שלנו עוברים הכשרות בכדי למצוא את האיזון בין העובדים לבין הלקוחות. וכך סימנו לעצמנו דרך בטוחה ויציבה לאורך שנים להיות חלק מרכזי בבית הלקוח. מלבד תפקידי כיושב ראש והבעלים של קבוצת תגלית, קיינתי כיושב ראש איגוד חברות הניקיון בישראל. חבר בלשכת התיאום של הארגונים הכלכליים, חבר בלשכת התעשייה והמסחר. פעלתי רבות בהובלת מהלכים לשיפור תנאי העסקתם של עובדי הניקיון בישראל. אנו נמשיך להציב סטנדרטים גבוהים ולחזק את הקשר בין העובדים לבין הלקוחות. קבוצת תגלית כחברה תמשיך ותתרחב לפריסה ארצית בתחום הניקיון, התחזוקה והשירותים. נמל חיפה, השער הימי של מדינת ישראל, משרת אלפי לקוחות ומאות אלפי תיירים. כחברה שכל כך הרבה לקוחות עוברים בה מדי יום, המראה של הנמל, הניקיון, הסדר, הם למעשה הפנים שלנו מול העולם. לכן השירות הטוב שאנו מקבלים מקבוצת תגלית מאפשר לנו באופן ישיר לקבל כל לקוח וכל תייר בחיוך ובתחושה נעימה וטובה. התנאים הסוציאליים להם זוכים עובדי קבוצת תגלית בנמל חיפה מאפשרים להם שקט כלכלי וביטחון תעסוקתי, ואולי זה מה שגורם להם לחוש כחלק בלתי נפרד מנמל חיפה. מתחם חוצות המפרץ, המתחם הגדול ביותר בישראל, משתרע על שטח של כ-200 אלף מטר מרובע. במתחם 55 מבנים מסחריים, 2,500 מקומות חנייה ושטחים ציבוריים נרחבים. הבחירה של חברת ניקיון המסוגלת לתחזק, לטפח ולשמור על אופי נקי ומסודר של מקום בסדר גודל כזה הינה קריטית. ואכן, אני שמח שבחרנו בחברת תגלית. חברה המעסיקה כוח אדם איכותי, חברה מסוגלת להרים פרויקט בסדר גודל כזה, ואכן התוצאות מדברות בפני עצמם. התוצאות הן סביעות רצוננו מלאה, הן של ההנהלה והן של אלפי הלקוחות הפוקדים מדי יום את המתחם. תודה רבה לתגלית. שמי כהן אורלי, אני בת 55, יש לי שלושה ילדים. עובדת במפעל וולטה בקרמיאל בתור עובדת ניקיון. אני כ-8 שנים בחברה, מאוד נהנית. אני ממליצה להצטרף לחברה מכיוון שהם משלמים בזמן משכורת, קרן השתלמות, קרן פנסיה, הבראה, חופש כשאתה צריך. קבוצת תגלית מספקת שירותי ניקיון ברמה הגבוהה ביותר לחברת לומניס. מדובר בחברה מקצועית רצינית המקפידה לשלם לעובדים את מלוא הזכויות, כמו תשלום מחלות, פנסיה, עם עובדים איכותיים, זמינות ושירות ברמה גבוהה ביותר. אין ספק, תגלית היא הבחירה הטובה עבורנו. אני ממש נהנית לבוא לעבודה. יש לי סיפוק מהעבודה, גם מהחבר'ה של העבודה וגם מהמנהלים וגם מהאחראים. הזכורות בתגלית הם בזמן, תנאים הם בזמן, אנחנו מקבלים הכל, אני נהנית מהצוות. כל יום שאני בא אני גם נהנית מהעבודה.
USR, חברה העוסקת בתחום ה-EMS, Electronic Manufacturing Services, מעסיקה כ-600 עובדים בישראל, בשלושה אתרים שונים, כרמיאל, ירושלים ותל אביב. אנחנו שותפים לחברה אמריקאית בשם פלקסוס, שמוכרת בכ-$2.5 מיליון בשנה. בחרנו לפני מספר שנים בחברת תגלית, בעיקר בשל איכות השירות והתחושה כי אנו מרגישים במרכז וזוכים לתשומת לב מרבית ואדוקה בכל משך ההתקשרות העסקית מכל הגורמים שאנחנו עובדים מולם. אני מאמינה שארגון חכם הוא ארגון לומד. לפיכך, אנו פועלים לשיפור ולשדרוג תמידי של תהליכי העבודה ורמת השירות ללקוחות החברה. במטרה לבדל את קבוצת תגלית מכל חברת שירותים אחרת ולהוביל באופן ראוי בתחרות הקיימת במשק. כחברה, אנו דוגלים בהעסקת עובדים מכל גווני הקשת החברתית, ללא הבדל דת, גזע, גיל או מין, ומשקיעים רבות בטיפוחם והכשרתם של עובדינו להפנמת קוד השירות כפי שאנו רואים אותו בחברת תגלית. מתן שירות מקשיב, מקצועי ואדיב, המותאם ועונה לצורכי הלקוח, ומפנה אותו להתמקד בתחומי הליבה של עסקיו. אנו מאמינים שסביבת עבודה נקייה, נעימה יותר, תורמת באופן ישיר ומשמעותי להצלחת הארגון וביצועי עובדיו. אנו שואפים להמשיך ולהתפתח, לצמוח, להתייעל, ובעיקר לעבוד בשיתוף פעולה פורה עם לקוחותינו, תוך שמירת ערכי החברה המובילים אותנו לאורך השנים, באווירה המשפחתית החמה והתומכת ללקוחותינו ועובדינו.